הקדושה והקדיש, כל דברי שבקדושה אינה מהתורה, רק מדרבנן. ואפי שבגמרא למדנו עשרה, איפה אנחנו יודעים דבר שבקדושה בעשרה? גזרה שווה. פה כתוב ונקדשתי בתוך בני ישראל, ושם כתוב ובני ישראל באו בתוך הבאים ורדו אחרי יוסף עשרה. מה לן עשרה? אף כאן כעשרה. כן, וקדשים בתוך בני ישראל, הגמרא מפרשת את זה על קדושה, על קדיש. אבל זה הסמכתה בענמה. דרך רבותינו נסמיך. אבל קדושה וקדיש זה רק דרבנן. זה לא מהתורה. כך כותב הר"ן, כך כותב הראש, כך כותב המאירי, כל העולים שזה דרבנן. לא מצאנו מי שיגיד שזה אולי איתה. לכן, אדם שמתפלל בימי חנוכה, ומתתח בחנוכה גדול, כל הנסים, הוא ארוך מאוד. והוא לא כל כך מהיר בתפילתו, והחזן כבר הוא התחיל. אם הוא ידלג על הנסים, התחיל את הכבשים שלו, יכול להספיק להגיד קדושה. ואם לא יעשה כך, יקרא את הנסים כולה, יפסיק קדושה. מה עליו לעשות? כמו שכמותינו קבעו את זה, בעלינו בהודעה, כמו שכתוב, זה לא, זה תקנת חכמים. אי אפשר שיבטל על זה בשביל הקדושה. למרות הקדושה היא דבר חשוב, אבל זה מדרבנן. ואפילו מה ידע אורייתא, העוסק במצווה פחתום מן המצווה. כתבו הפוסקים בספר אמרי בינה ועוד, שאפילו שזה, שמצווה דאורייתא, והוא עוסק בשביל הרבנן, עוסק בשביל המצווה, פחתום מן המצווה. אפילו מה יש לדע אורייתא, כל שכן, זה דרבנן וזה דרבנן. עניין רשאי לוותר על הנסים בשביל שיאמר קדושה. כיוסף הזה כתב ספר חסד לאלפים. אדם שמתענה את עני תחיד. אז במנחה אומר ענינו. והנה הוא אומר, נגיע שמע קוננו, ורואה שהחזן מתכוונן להתחיל את החזרה. אם יאמר ענינו, יפסיק את החזרה. יפסיק קדושה. אף אחד מכן. ענינו זה תפילת יחיד סך הכל. אף אחד מכן אינו רשאי לוותר. כמה ענינו, אחר כך, שגיע יגיע. אין מצווה אלא מקומה ושעתה. לכן אי אפשר לוותר עליה. הליל שקבעו רבותינו בימים אלו יחובה על כל יחיד ויחיד. לא רק בציבור, אפילו יחיד חייב לומר את הליל. אם מתפללים בביתו של אבל בראש חודש, האבל לא יכול לומר זה היום עשה השם נגילה ושמחה בו. הוא תלות משכם באבלו וצערו. אז מה עושה? נכנס בחדר אחר. והקה שפללים בביתו, יגידו את ההלל. לא חייב בחנוכה. חייב לומר את ההלל כמו כולם. זה תקנת חכמים. למרות שכתוב ושכתוב, אבל הוא לא יכול לשנות. לא יכול לוותר על זה. ההלל הזה הוא חובה. הכל אחד. כבר ביארתי. הנשים פטורות מאמירת ההלל בחנוכה. למרות, רבותינו אמרו, נשים חייבות בהדלקת נרות חנוכה, מפני שהיו באותו הנס. הגדרה של הרשעים האלה, האווירה מחוקי רצונך, הייתה כוללת גם הנשים. וחייבים להלל שבת, ושומר שבת היו הורגים אותו. מעשה באלף איש ואישה.
שהיו מרחים ומכבדים ורשעים שלא השכינו עליהם, הלכו למגדל אחד, מקום צר, חוץ העיר, ועבדו שם שמרות השבת. הם השכין אחד רשע, הלך והשכין עליהם. באו אנשי צבא של היוונים, ואתם עושים אלינו, מחללים שבת, ואנחנו הורגים אתכם. לא ענו להם. לקחו עצים, והסתיקו עצים, ושרפו את המגדל על כל תושבה. הגזרה הייתה לא רק על אנשים, גם על אנשים. מעשה בישה אחת, שמת בעלה וניח אותה בהיריון. נולד לה בן. נכנסה בחדרי חדרים, ומעלה אותו. הם גזרו על המילה, שאסור לעשות מילה. והיא מעלה אותו. היה רשע אחד אחר שתכניה. נשאו אותה, עלו אותה לגג, קשרו את הילד, את תינוק, בין שדיה, וזרקו אותה למטה, ונהרגו. אני נשים גם כאן היו בגזרה. כשנשעו, ואתה תשועה מהקדוש ברוך הוא. אתה תשועה גם לנשים. לכן נשים חייבות בהדלקת נרות חנוכה. שאף חפן היו, תואנס. אף אחד וכן, בעליל, פתרות. למה פתרות? רבותינו אומרים, בערכין דף יוד, 18 ימים יחיד גומר את הליל. ב-18, 8 ימי חנוכה, 8 ימים שחג סוכות עיב שמיני עשרת, יום אחד של פסח, יום אחד של שבועות. זה 18 ימים. בחוץ הארץ מוספים 3 ימים. עושים יום טוב שני של גליות. אז במקום פסח יום אחד, יומני פעמיים. ירשום ושני. וכן שבועות. וכן בחג הסוכות 9 ימים. אז זה יש הכל 21. בארץ 18. בחוץ הארץ 21 יום. בחוץ הארץ נותנים סימן בבטח. יש כל נבטח. בבטח יש בית ימים פסח, בית ימים שבועות, תת ימים סוכות, וחת ימים חנוכה. בישראל נוסחים סימנים. דבר פשוט. יש עוד פסוק, שיניים שיניים באו נוח, שניים של פסח, שניים של שבועות, באו לתשע, בית אלבב תשע, לסוכות, נוח, נרות חנוכה, זהו, זהו כרמז, כעקב פנים, לדבר חובה, כתוב יחיד גומר את הליל, ולא תקל אנשי ציבור, נפלו יחיד. חייב לומר את הליל. לכן, גם כשהוא מתפלל בבית האבל, חובתו להגיד. אפילו האבל עצמו, הוא חייב להגיד את הליל. לכן, אפילו שכתוב, זה היום עשה השם, הוא אומר מה שאמר דוד המלך. הוא לא אומר מה שאמר בדעתו. ביום שבא שמואל הנביא, למה כופלים את הפסוקים האלה? יום שבא שמואל הנביא, בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, למשוח את דוד למלך על ישראל, זה היה פלא. מה הפלא? הוא היה סך הכל רועי צאן. אחיו, מה עשו בו? נהגו אותו כמו חוד. זרקו אותו שיהיה רועי צאן. והיו מצפים איזה יום, שם זה ביער. איזה יום יבוא איזה אריה, ויתרוף אותו ויתפטרו ממנו. עד כי כך תראו אותו. מוזר הייתי לחי בנוכי לבני אמי. אבל הקדוש ברוך הוא יודע כמה שהוא צדיק, כמה שהוא ישר, כמה נאמן. הציל אותו ביד כל הדבר. וזה כשבא שמואל והתחיל לבדוק בבנים של ישי,
שעשה מהם, אמר לו, לך שלום, אחד מהם הייתי אותו שהוא ימראו את נמית מלך. הביא את בניאב, זה היה גדול האחים. איזה מראה יפה, זה גבוה, כתוב. אני אמר, כנראה שזהו. רק כל השלחו, אל תביט את מראהו. זה גבוה מה עשה, גבוה כמותו, כאילו בקימי הסתיבו. לא זה. למה היה קעסן. יבואו בגמרא שהיה קעסן. מה השני, לא זה. גם בזה נבחר השם. שבעה ילדים היו שם. כולם מאז אותם. אמר לו, יש עוד אחד? אמר, קם, ילד אחד אמר, לא ענה על דעתם שזה יהיה מלך? אמר, כן, יש אחד רעי בצור. אמר, אני לא אלך, אז תביא אותו. אתה הקדוש ברוך הוא אמר לי שפה יש מלך. ואתה אומר לי שכבר גמרנו? שלחו, הביאו אותו. הביאו אותו. קום משחהו כי זהו. אומר לו הקדוש ברוך הוא. בזוהר אומר, מה זה קום משחהו? אמר לו, זה משיחי. ואתה יושב, קום לפניו. עד כדי כך, כשהיה גיל 28 שנה, הגמרא אומרת, לא הייתה הלכה שלא תרחקים אותו. כל מה שהיה פוסק, והשם עמו שתרחקים אותו. עד אני אבין 28 שנים. היה יושב בצון, הצון שלו היו ילדים טובים. יושב ושוגע וחוזר את המשניות שלו, וחוזר את הגמרא שלו. זה הייתה התורה שלו. והנה, כשבאו, אמא שלו עמדה ככה, בשער, בסכנה, חשדו בה חשדות שהילד הזה לא מאבא שלו. וכדמה עמדה והסתכלה. התחילו, כשבא שמואל למשוח, אמר להם זהו, אז התחילו. קם דוד ואמר, עובדך כאני, תני, ותהי לי לשועה. כופלים את זה, עוד פעם. אחר כך, האמא שלו אמרה, אבן מעשו המונים, הייתה לראש מנה, לאמא שלו. האחים אומר, בעת השמת הזאת, היא נפלט בעינינו, זה פלא, זה יהיה הגמלה. קם שמואל הנביא ואמר, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. כופלים את הפסוקים האלה, השם המאורע. כן, הוא, אמרתי, אפילו אבן, הוא קורא מה שכתב, מה שהיה, מה שאמר דוד המלך. הוא לא אומר על עצמו. לכן, לא יוותר על אמנת ההלל. ההלל הזה הוא חובה. ולמה אנשים לא קוראים את ההלל? לא חייבים. בסוכות, כולם יודעים, נוספת עשה. אז מה גרמה? זה פתורות. בסוכות, זה מה גרמה. לכן, אישה פתורה מהלל בחג הסוכות. כתוב במשנה, סוכה נפלה בן חטא. מי שהיה קטן או אישה, קוראת לו את ההלל, עוני אחריהם מה שהם אומרים. מה הפירוש? אנחנו יודעים, שומע כעונה, ושומע מחברו את תפילה כמו הלל, הוא לא מרגיש טוב, הוא לא יכול לומר, אבל שומע מחברו. אמר את הלל, מחלטו בעצבו, כאילו הוא אמר, שומע כעונה. זה כשחברו הוא חייב, כל מי שאינו חייב בדבר, אינו מוציא את אחרי מדי חובתם. לכן, אישה פתורה מהנהל. זה מה גרמה? והוא שומע באשתו. הוא לא מרגיש טוב, שוכב, שאשתו תקרא את ההלל ותוציא אותו את החובה. עונה אחריהם, לא יוצא את החובה. לא שייך בזה שומע כעונה. אבל שומע מאחד שהוא פטור. אלא עונה אחריהם.
יום בנט, הללויה, הללויה, הללו עבדי השם, הללו עבדי השם, הללו שם, יאמר אחריה מילה במילה. קשה עליו, הוא, אין לו סידור, אין לו שום דבר, קשה עליו, שומע ממנה ואומר אחריה מילה במילה. וההלכה כותב אותה במשנה, בסכת סוכה. איפה כתב זה הרמב״ם? בהלכות חנוכה. למה לא כתב בהלכות סוכה? למד בשביל ההלכה. אתה יודע, גם בחנוכה האישה פשוטה מהליל. לכן עוני אחריהם מה שהם אומרים. לכן כתב זה הרמב״ם, התחכם ואמר את זה בהלכות חנוכה, ללמד אותנו הלכה שבחנוכה נשים פטורות מהליל. כמה שהיא פטורה, במילה, עוני אחריהם. את ההלכה הזו כתב אותה בהלכות חנוכה. זה מראה לנו הלכה, אם לא, לא היינו יודעים את ההלכה הזאת. רק הרמב״ם חידש לנו את הדבר הזה. בכוח, איפה ששם את המקום של ההלכה הזאת, למדנו שהנשים פטורות באמרת הלב. כמובן, מתפללות, ומניח על הניסים, וזה כמו הגברים, וזה אין שום חינוק. כל החינוק הוא בברכת הלל. יש לנו הלכה, כבתא אין זקוק לה. חנוכה, זמנה חצי שעה. כתוב בגמרא, מי ששקעה החמה, עש תכלה רגל מן השוק. כותב הריף, וזה חצי שעה. גם הרמב"ם כתב כך. כן למדנו, יש שיעור לשמן שישים בפנים, חצי שעה. הוא שם אותה, הדליק, בירך. אחרי רבע שעה, ברוח או משהו, נחבט. לא חייב לחזור ולהדליק. את המצווה הוא עשה אותה. הדקה עושה מצווה. הדליק, נגמר. יוצא ידחו אותו. אפילו נשאר עוד שמן, מחר יוסיף עליו מעט שמן, וידליק אותו בשביל מחר. לא חייב להדליק עוד פעם את אותו לילה. כבתא אין זקוק לה. והנה, כותב רב חי גאון, ספר השאלתות, ופוסק אותו מרן. נשאר שמן במנורה ביום שישי. מדליק עם שישי בערב, שביעי, מדליק בערב, ונשאר שמן. מה עושים באותו שמן? כותב, עושה לו מדורה, ושורף אותו, שלא יהנה ממנו. אסור להשאיר אותו בשביל נרות שבת או מזמים אחרים. שמש תשמיש חול. זה מצווה, קנה את מצוותו. ולא יכול לעשות אחרת, אלא עושה לו מדורה ושורפו, שלא יהנה ממנו. זה כתב זה מרן. ומה מדובר פה? מה מדובר פה? מדובר שהוא שם שמן כשיעור, חצי שעה, אלא שנחבית המדורה באמצע. למען הוא לא חייב לעזוב ולהדליק. אבל זה קצת שמן בשביל מצוות חנוכה. לכן לא יכול להשתמש בו בשביל לראות שבת. חנוכה אסור להשתמש לאורה. שבת מדליקים בשביל לענות לאורו. לכן מה עושה? עושה לו מדורה וזרק אותו. אבל שם שמן, אנחנו רגילים שמים שמן בשפע. יש לנו מדליקה חנוכיה, שעתיים, שלוש. כן, אם זה היה שמן בשפע, ונחבט אחרי חצי שעה. זה כבר לא יוקצה למצוותו. מה שיוקצה למצוותו זה חצי שעה, לא יותר. שאחר כך, זה אומר הריף, אם רצה אחרי חצי שעה לחבוט אותה ולהשתמש בשמן לזה מה שהוא רוצה, רשאי. כך אומר הריף, כן? לכן, אם נשאר
בנר שביעי, הוא שם הרבה נר, הרבה שמן. נדלק חצי שעה, אחר כך נחמד. שמן נותר, לוקח בו, משתמש בו, שיהיה נרות שבת, שיהיה משהו אחר. וחול, הוא לא מצווה. למה? אחרי חצי שעה. אחרי השיעור של המצווה, זה כבר חולין. מותר להשתמש בו. מרן לא פירש את זה, בשעון ארוך. מי שלומד, חושב אפילו היה בשמן, אם נשאר, חייב להדיק אותו ולעשות לו מדורה. לא. זה מדובר כמו שאמרתי. אבל בעבר חצי שעה, אחר כך כפת, שמן שנשאר, חולין. יעשו על ניר שבת או משהו אחר. שי. יש מחלוקת בפוסקים. אם השמן הזה בתוך חצי שעה, שזה יוקצן למצוותו, זה יעשו אותו מדורה. אבל בטעות נשפך שם שמן אחר, שמן של חול. האם בטל ב-60 או לא בטל? יש את הערובת. אז יש לו מעט שמן, שזהו דקל המוצר למצוותו. ויש לו עוד נשפח עליו הרבה שמן. נהיה הרוב שמן חול. האם בטל או לא בטל? תהיה 60 פעם. אם פי 60 יש, בטל. אבל מעט 60. יש פי 40, פי 50. אז אומר מהרב מרטנבורג, אומר, הכל אסור. הכל יהיה אסור. יאמר, אני אוסיף עוד מעט שמן, עוד 10%, עוד 20%, כדי 60. אסור לבטל אסור. אתה מבטל את האסור, לוקח את ההדה, זה אסור. זה אומר מהרב מרטנבורג. אבל זה לא מושכן. פה לא כתוב דבר אחר. כתוב אפילו את ערב בין 60 אסור להוסיף ולבטלו. אבל יש בהלכות אחרות. בעירי דעה, סימן צדיקטית. הלכות אסור ויתר. שם מדובר שאסור לבטל אסור לחתהלה. למשל, שומן של בשר נבלה. ואדם היה מבשל מרק ירקות. נפל בתוכו, זה השומן. אבל החתה קטנה. הוא מדד, אין 60. יש פי 50. זה אסור. רוצה להוסיף מעט על התבשיל הזה, יש 60 פעם, ואז יהיה בטל. כי סור כזה שנבלה טרפה, זה 60 פעם, ואין רק 50. אז הוא רוצה להוסיף, אסור להוסיף. אין מבטאים אסור לך תחלה. אתה מבטל אותו על 60, זה אסור. כך הלכה פסוקה. אין בזה מענוקת. אבל כותב לנו הרמב״ם. תקשיבו טוב. בן אדם מבשל, בשר, מה שיהיה, והוא לקח צנצנת חלב, נעביר אותה מקום למקום. נדחפה ידו, נשפוך מהחלב, בתוך התבשיל, הגדרה של עוף, מבשל עוף. והוא נשפוך מידו, נשפוך מידו, הוא בא מודד ב-60. אם יש 60, בטל. אבל אין 60. יש פי 40, פי 60. לא חבל לו להפסיד. כותב הרמב"ם, מה יעשה? יוסיף מים. יוסיף עוד תנגולת. נשים שם שיש 60 פעם נגדו, יבטל אותו. אם היה בשר וחלב, בבהמה, זה אסור מהתורה. אסור לבטל. אבל זה מדרבנן. בשר עוף בחלב זה אסור מדרבנן. כל דבר שדרבנן, מותר לבטל אותו. לכן, אם יש פי 40, פי 30, כמה שיש, הוא יוסיף על זה עוד,
עוד בשר, עוד מרק, עוד זה, בסך הכל יש 60 פעם נגד אותו החלף נשפך. ואז זה מותר. למדנו מכאן שיסוד רבנן מותר לבטל אותו. אז מקשיב על מרן, למה אתה מביא את רבי מויה, את רבי מויה מרחב בוק שאוסר בחנוכה. חנוכה מדורייתא, חנוכה מדרבנן. אז למה אתה אוסר? כותב הגאון בחיים בן עטר, ספר פריטואל. מרן בשעה שכתב את זה באור החיים, לא התבונן שהרמב"ם חולק על זה. חשב דברי הרמב"מים מאוד עמוק מוסכמים. וכן פסק, אסור להוסיף ולבטל אותו. אבל שמא בדרבנן, נהנה מותר להוסיף. כמו שכתב הרמב"ם, תשפך חלב בתוך עוף, בתוך עוזב דרבנן. לכן מותר להוסיף, מרן כותב, הרמב"ם אומר. ומרן פסק את זה. שם יראה דעה, לא כתב את זה בשעון ארוך, כתוב בית יוסף. כי לפי זה למדנו, לסוד רבנן, מותר לבטל אותו. זה גמרא, בצד אבדלת. אדם שבקודם, כל העסקות שלהם, להשיג תבשיל, לבשל, כל הדברים, תבשיל בעיסים. לא להם לא גז, ולהם נפט, לא אליהם. היו עושים זה בעצים. ואדם שיש לו תנור, והוא אופה בו, או מבשל עליו. כל אחד יהיה לו תנור פרטי בביתו. והנה, עצים נשרו על ידו היה עץ, עץ דקן למשל, ונפלו מהעצים שלו בתוך התנור. העצים האלה שנשרו מהם טוב, אסור להשתמש בהם, הם מוקסה. למה אתה לא צריך לשאול אותם מאתמול? הם לא מוכנים, חסרי מחנה. לכן אותם העצים שנפלו בתוך התנור, אסור להשתמש בהם. אבל, אומרת הגמרא, מותר להביא עצים עירים שהם מוכנים, ישים אותם שמה, לבטל אותו ברוב. לא צריך 60, 60 באוכל. אבל זה ברוב מסיק, מטל, מותר. בקשה גברה, הלו אין ואותני אסור לך את החילה, איך אתה מבטל לך את החילה? אני מלא מדאורייתא, ואת רבנן, מותר. זה ראייה לרמב"ם, כך הסבר הרמב"ם. לכן, למעשה, כמו שאמרתי, אם מה שנשאר מהדקה של השביעי בתוך חצי שעה מה שנשאר שם רוצה להוסיף עליו היה בו תערובת מותר להוסיף ולבטל אותו נמדים את זה בנכון סור ביתר וזה כותר מחיים בן עטר מרן כשבא פה לירדעה זה המקום שלו עיין בדבר היטב, וראה דברי הרמב״ם, לכן חזר בו במה שכתב בלכות חנוכה. ופוסק שמותר להוסיף. והנה חנמה, גם בנרות חנוכה. אם יש שם תערובת, מותר להוסיף ולבטלו. דבר הזה פסוק. הפרשיות האלה הרבה מוסר אפשר לקבל מהם, הרבה חוכמה. אנחנו יודעים, יהודה, הוא היה ראש החבורה של שבטים. עשו אותו כמו מגניהם. לא בכלל יעקב אבינו כמה בירך אותו. גור אריה יהודה. אריה זה מלך חיות. גם הוא מלך. לא יאסור שבט ביהודה, מחוקק ברגליו, כל כך מלאכות מלאכותו. למה? בטרף בני ענית. אתה לא הסכמת שתרוף תורף יוסף. הם הולכים להרוג אותו, הוא לא נתן להם. בבצע כי נהרוג את אחינו
וחסינו את דמו. זה מילת פסע. הגמרא אומרת, אדם שעשוק בדם נפש, רצח נפש, תפילה שלו מאוסה לפני הקדוש ברוך הוא. שפך את זה על פניו. וביקש זאת מידכם, רמוס חצריי, ידכם דמים מלאו. דמים מלאו. כן, אדם שהוא רוצה, תפילתו לא מתקבלת. מיני תפילות, הם שלוש תפילות. שחרית, מנה וערבית. אברהם אבינו תיקן שחרית. בוקר, של בוקר. יצחק, צהריים, מנה. יעקב, ערבית. היו מתפללים שלוש תפילות. על זה אמר דוד. ערב, בבוקר וצהריים, השיחה והאמה, וישמע קולי. ואולי ביהודה, אם אתם תהרגו את יוסף, תפילתנו לשווה כלום. מה בסח כי נהרוג את אחינו? בסח, בוקר, צהריים, ערב. מתפללים אנחנו, מה שווה התפילה שלנו? ישבחנו גם. אבל, הנה עוברים, ארוחת ישמעאלים, לכו למקרן לישמעאלים. זה מה שווה. הוא חשב להציל אותו. אבל מה, ימכרו אותו, הוא יסתדר. כמו שהיה בסופו של דבר. הם בחרו אותו. אבל מה נהיה? נהיה מלך. לכן יהודה היה חשוב בעיניו של יעקב אבינו, שהצילו אותו מהרגה. אבל לא גמר את הדבר עצה בשביל טוב. לא גמר טוב. מה עשה? הלכו, לקחו כתונת שלו, כתפסים, שהם פשטו אותה מעליו, שמו עליה מעט דם. בסיער עזים, זאת מוצאנו, הקרנה כתונת מלחיים לו. ומסכן יעקב אבינו, עכשיו תורף יוסף, היה בוכה, היה מסחיים. ויקומו כל בניו וחומינו אותם ונחמו, והם האלה יתנחים. אז לא גמר את המצווה, התחיל המצווה, אבל לא גמר. בשמיים השיבו לו כפעונו. הקדוש ברוך הוא, שבח שמו, חשב להביא בנו מלך המשיח, ביהודה, שהוא גבר לא גוברין, הוא אריה, מלך אל שבטים. צריך לצאת בזרעו, יבוא המלך המשיח. כך היה באמת. למה? נולד פרץ. תמר ידע פרץ וזרח. ואלה תולדות פרץ, בסוף מגילת רות. כתוב, זה הוליד את זה עד, הוליד של דוד. משיח בן דוד. זהו שם בן דוד. כן יצא הדבר מיהודה. אבל יכול להיות כדרך כל הארץ. כתחתן עמה, חופה וקדושים. כדרך משה וישראל. יסמנו משיח יפה. אבל בצורה כזאת, יחשביה לזונה. איזה דבר זה? זה כעור. דבר מכוער. בזה יצא המשיח? אומרים, למה כך היה? הסתתה מקדרג. עינו מתפוססת, יבוא המשיח, השם שחטו לפני הצדיקים, כך כתוב גמרא. אז הוא לא רוצה ששחטו אותו. אז מה עשה? הוא עושה תחבולות. שלא יהיה דבר כזה. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותו. אז מה עשה? אדם, יש לו יהדום, יקר, יקר מאוד. והגנבים נחשים. צריכים לבוא אצלו, לגנוב לו את היהלום הזה. והוא, איפה יחבא אותו? הם יבואו, יפצחו את הארון ויחפשו. לך, שמו אותו, יש לו פח זבל, שמו אותו בתוך פח הזבל. כן? בואו אלה, חפשו, פתחו את הארון, שום דבר לא מצאו. לא יעלה עד עתם שזה לך חבא את היהלום שלו בתוך פח זבל. מי עושה דבר כזה? כך שטן שגיע אותו הקדוש ברוך הוא. זה עשה בצורה כזאת, שזונה, שזה.
שטן סייע בזה. יש בעבירה, יאללה, הוא עושה, הוא דחף לזה. הטפש הזה, יסב בנו פרס, יסב בנו משיח. אבל למה אני אעשה דבר כזה בצורה לא נכונה, בצורה לא יפה? מספרים, היה רב גדול אחד, רב מופלג. היו לו תלמידים, כולם עריות, בגילים מבוגרים, 17, 18, כיתה גדולה. לומדים אצלו, ישיבה גדולה, אנשים לומדים אצלו. הוא היה רב גדול, ויתן להם כמו שצריך. במשך תקופה מסוימת, כל אחד מהם יהיה אריה, בקי בהלכה. יכול להיות מורה הוראות בישראל. אבל היה לו אצלו גדר, הרב הזה. לא נותן סמיכה לרבנות, עד שאדם חתן. יתחתן, ייתן לו. קודם חתונה, עדיין זה פרחח. בדרגה להאריך, חמש על הגבעות, מי יודע מתי אחריתו. מה ייתן לסמיכה לרבנות? לא היה נותן. והנה היה אחד מהתלמידים, תמיד חריף, בקי, חשוב מאוד. ואבא שלו היה עשיר גדול, מנורר. אז בא, התחיל, תפייס את הרב. שעשה לדין בשורת הדין, וייתן לו סמיכה לרבנות. אני, יש לי גדר, לא אפשר את הגדר. ויהיה בחופה שלו, אני אכן לו סמיכה לרבנות. הוא ראוי, נתן לו סמיכה לרבנות, ויהיה בחופה. כמה שיוצאים בו, לא שמענו. טוב. הגיע היום, אין לו ויהיה בחופה. מבחינה בכבודו, הרב הזה היה קמסן. לא היה לו נייר בלנק כמו שיש לכולם נתן מכובד. לא, קמסן גדול היה. שלח אשתו, יום החופה, תכף תקנה על מעט חלווה. הלכה קנתה חלווה. עטפנו את זה, בעל החלווה, ועטפנו את זה בנייר. הוא לקח את הנייר הזה, אפילו נהיה בו בהרות, בהרות לבנות. זה שם של החדווה, הוא לא התענה מזה. ישב וכתב סמיכה על הכיפק. איזה שפחים, איזה מליצות. טוב, זה אבא של החתן, כל זמן חשב, אני אקבל סמיכה כזאת, אני אשים זה בתוך מסגרת, עם זכוכית, ואני אשלה את זה, כל אחד יראה, מה זה הבן הזה, כמה תמיד חכם. הוא חשב כך. והנה, בא שליח אחד של הרב, אדוני, הנה הסמכה לרבנות. זה פותח אותה, חפו עיניו. ויש, ככה, יש אותה, כולם יראו לי, בהרות, בהרות לבנות, כמו צרעת, הסתער מאוד. אבל, תחיל לקרוא אותה, איזה חרוזים יפים. איזה מניסות יפות, איזה שפחים נפלאים. טוב, בפנים התוכן טוב, אבל חבל הנייר ככה. טוב, חבא אותו. לא צריך שישים מסגרת. קראת בנו, תראי לי עצמך לרבנות. טוב, סמכו. הימים האלה היו סמוכים לפורים. בפורים, כל אלה אבות ההוריים של התלמידים שולחים בשלוח מנות לרב, יום פורים, זה הזדמנות להודות לו על הטרחה שלו. והנה גם צריך לשלם לו לרב. קרא את המשרה שלו, בוא הנה, שם יש חתיכת עץ שמונעים עליו את הבשר. מלוכלך, בני דם, ספרדע, אדוני זה לא יפה. מה שכחה? מה אני מלכה תעשה? טוב, לקח את זה, הביא לו אותו. הוא לקח פירות, ממתקים, שם מלא את העץ הזה, ושם באמצע גביע, מעלה 10 דינרי זהב. וחשוב, אמר, שמה יש מפה, תביא אותה. המפה, שפך עליה יין,
לשבת. אמרו, בנוכלה, לא אשכחה. טוב, הבינו את זה. כסה את המשלוח מנות, לך תניח את זה נעליו. אז אני, זה לא יפה, לא תן אשכחה. הוא הלך, לקח את זה. בא אצל הרב, הרב יושב עם תלמידים, חכמים, ביניהם דרושים על מגילת אסתר. וזה בא, תקף הרב, כשראה ככה, זאת אומרת, יש, בוא הנה, לקח אותו בחדר השני, שלא יראו כולם. כן, הוא הוציא את המפה, זרק אותה, ובפנים, כל יפה, איזה סוכריות יפות, איזה מיני מתיקה, כן? ועל כולם, גביע, 10 זהובים. הכל טוב. הוציאו אותם, ולמטה, עץ של, מרחים עליו את הבשר, מלא דם, מלא בטיח, איזה בן אדם זה. שכך שולח בשלוח מנות, אבל בפנים, הכי טוב, הוא לקח, זה בלך, יאללה, לך, הלך. אחרי כמה ימים, פגש הרב את האיש הזה, כך תבייש אותי, תשלח לי, ככה, אין לך מגש כמו בן אדם, תשלח לי את זה, על זה עץ של מוחים על הבשר, תשלח לי מפה כזאת, מלאה, וככה, כל מיני, נשפח, נשפח עליה, דם, ספר דייע, כל מיני דם, מלא יין, אין לך בושה, איך תשאל לי ככה? אמרו לו, אדוני הרב, מה אתה עשית? אני עשיתי. מה אני עשיתי? אתה, אדוני הרב, מתבייש, כאן שלח לי נייר של חלווה, שכולו בערות, בערות לבנות, על זה כתובי סמיכה, אם אין לך כסף, לעשות לך ניירות של, כן? אני מוכן לקנות לך ספסר של ניירות. מה עשית לי? ויש לה אותי. אני חשבתי לעשות מסגרת, שכולם יראו, ואני תפייש לי, כמו שאתה עשית. אבל בפנים היו מניצות יפות, היו שמחים טובים. גם אני, בפנים, אתה יכול להיות 10 זהובים? נכון שהיה שם מה? מה שעשית אני אעשית לי. כך יהודה, בצד אחד, בטוב עזה, הציל את יוסף. בצד שני, וישחטו שער עזים, ויתמלו כתונת בדם. אומר לאביו, הקרנה כתונת בחיים, לא. איזה צער. כך עושים, כך צערים את אבא, את הזקן. והיה, שאלו הקדוש ברוך הוא בושה כזאת. כשהלך לתו, יצא תמר. בסוף, אמרו לו, זה נתת מה קולתך, הוציא אופה ותשרף. הוא היה שופט, הוא פסק את הדין. אחר כך מתברר, לאיש שאין לו אנו אנוכי הרע, ומסדקה ממני, זה ממני. איזה בושה. השופט שפסק, פסק דין, שתשוציאו ותשרף, הוא בעצמו הזנאי. איזה בושה בערפה. הוא עמד בנשיון. אמר, שפך דם של האישה הזאת צודקת. היא לא אשמה. בקודם, היו עושה ייבום באחד מהמשפחה. כן, והוא היה כמו ייבום היה. אבל הוא לא חשב כך. עכשיו אותה זונה, וזה סרטן, הסגיץ אותו. נשלח, כשהוא עבר, ויחשביה לזונה, כי חסיתה פניה. אמרו רבותינו, חסיתה פניה בבית הוריה, בבית חמיה, שאף פעם לא ראה אותה. איך לא הכיר, קלטו, ולא הכיר אותה. למה הייתה תמיד שבת תעיף על פניה? הייתה צנועה, ואותו הזמן שהוא עבר, תחשבי על זונה, ותשיב על פתח עיניים. שלח קודם הוא מלאך, ותשמע עליה יופי, שכמוה בעולם. לכן, משתגע עליה יהודה, איך זה לחרת, מה קרה? לא, איך כזאת, לקח אותה,
אבל מה היה? בסוף, היה לו בושה וחרפה. צדקה ממני, מה יגידו אנשים? אבל זכה, עמד בניסיון. אמרה לו, הקרנה, למי חותמת הפתילים? היא לא אמרה ממך. היא אמרה, תכיר. אם תכיר, טוב, אם לא תשרף. אמרו, וכאן, כל מלמי פני חברו בדלים, פותם לאדם, שישרף ולא ילמי פני חברו בדלים. כך הייתה צדקת, מסעה עצמה, בשירות נפש, ולמדי מחוכמה, לומדים ממנה, לא בחנה זכתה, יצאו ממנה מנחים וביעים, בני בניה, אמוץ והמוצאי האחים היו, ישעיה בן אמוץ, הוא היה בני בניה. המציאה, מלך יהודה, היה בני בניה. כן, יש מבינה מלכים ובאים. ואני דוד, ומזרה פרץ. ואבו משיח תתקנו, גם כן. תתגל אותנו גאולה שלמה. חדש לנו נסים נפלאות, כמו שעשה לאבותינו, בימים מהם בזמן הזה, כמו שאמרו רבותינו, משיח, משיח תיבות, מדיקים שמונת ימי חנוכה. עד השם. לכן כתוב, ספר מגיד בשערים של מרן, כל המועדים בטלים לעתיד לבוא. חוץ מחנוכה ופורים. חנוכה לא יהיה בטל. כשיבוא בית המקדש, גם כן ימשיכו בחנוכה. לכן, כמה אדם צעיר, נעיר ורוצה עליו, ואז נזכה בעזרת השם לשועת עולמים. ישראל נושעה בהשם לשועת עולמים. כל שנים רבות, נעמות וטובות.